אז החינוכי והרוחני בחינתון? חנתון. חנתון? איפה זה? זה קיבוץ בגליל התחתון. זה מסוג המקומות האלה שאתה אומר, אני מחנתון ואתה ישר מסביר איפה זה, כי אף אחד לא יודע. והזמנו אותו לפה כדי לברר מה משותף להזמנת האולם, תכנון הארוחה, מספר האורחים, בגדים ותסרוקות, אנחנו יודעים שזה בכל אלה עסוקים בני זוג לפני חתונה. האם זה באמת כל כך חשוב? נשאלת השאלה. קודם כל הדברים האלה חשובים, צריך להתעסק בהם, חלק מהדברים הטכניים זה חלק מהאירוע. אז למה אתה יוזם מין סמינר כלולות כזה שאמור להוציא את החברה האלה מההתעסקות הבלתי פוסקת בכמה אורחים ישבו סביב שולחן? יש שני סיבות. אחד, בגלל שקודם כל התפל הפך לעיקר. כל ההכנה לחתונה זה בדיוק השולחנות והסמלה והאיפור והדברים שהם חשובים, אבל הם לא העיקר. והעיקר שזה בעצם הטקס עצמו, המעמד עצמו, החופה, האירוסים, הקידושים, הנישואין, זה הפך להיות איזשהו סוג של משהו שעוברים אותו בחתונה. אבל בעצם הסיבה העיקרית היא שאנחנו רואים הרבה זוגות, הרבה אנשים שמתחתנים, והם בחופה שלהם הם עורכים בטקס של עצמם. הרב אומר והם חוזרים, אומרים להם תגידו ככה, הם אומרים ככה, תגידו אחרת, תגידו אחרת, פה בדיחה, שם בדיחה, וכל המעמד הזה, שבעצם הוא העיקר, הוא הטקס עצמו, ויש בו משמעויות רבות, נהפך למשהו שהוא גם כן לפעמים לא מכובד. ובעיקר בעיקר שהוא מרגיש זר לזוג עצמו, וזה הטקס שלו והוא כן. זר אליו. שלא לדבר על היום שאחרי הטקס הזה, שאז מתחילים החיים, וגם על זה עכשיו? כדאי לדבר. עברנו חודשים ארוכים של התארגנויות, וזהו, בדיוק. נגמר, צריך להתחיל. צריך לתחיל את השולחנו של הבר מצווה. אז אתה יודע מה, בוא ניתן רגע אולי סקירה קצרה על, על הטקס הזה, על המשמעויות שלו, כדי להבין ששום שום מילה שם לא נאמרת סתם. אז ראשית כל באמת הטקס הזה הוא באמת בא מהמקורות שלנו, מהמורשת היהודית. וזה לא כביכול אנשים חילוניים. נאמר, נשתמש בהגדרות שתמיד חוטות לאמת, אבל בכל זאת, אנשים חילוניים אומרים, זה טקס דתי, אני לא כך מחובר לזה, אבל אני אעשה אותו בכל זאת. הטקס הזה הוא טקס זוגי, הוא טקס שמדבר על אהבה, הוא טקס שמדבר על משפחה, הוא טקס שמדבר על כבוד אחד לשני, על דברים שקשורים לזוגיות. וכל הדברים האלה הזוג יכול למצוא בהם חלק. עכשיו, מקדשים, אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורי פרי הגפן, למה אומרים את זה? למה מקדשים על היין? כן, כי היין מקדש את הזמן ואת המקום. הרי תמיד בכל טקס יהודי אנחנו מתחילים מהיין. אז מה זה אומר לקדש את הזמן? הזמן הספציפי הזה שאתה מתחת לחופה. מהי חופה? מה המשמעות שלה? המשמעות של החופה שהיא בית, היא בית הרעי לצורך, היא הבית שהזוג עצמו בונה. עכשיו, כל מיני זוגות שכבר גרים ביחד בחתונה, אז איך הם יכולים למצוא חידוש בתוך החתונה? כל הברכות שאומרות, הטבעת, למה נותנים טבעת? יש כל כך הרבה דברים. למה נותנים טבעת? אז טבעת לצורך העניין הוא דבר מאוד, מאוד דווקא, גם מרכזי, אבל גם בעייתי. שגבר מקדש את האישה, שאומר, הרי את מקודשת לי, וכו' וכו', בעצם יש פה מעשה של איזה סוג של קניין. כן? אנחנו מתחילים לחזור לשורשים ההיסטוריים של החתונה ולעולם הפטריארכלי שהיינו בו וכו'. ועכשיו אנחנו גם בטקס לקראת כלולות שאנחנו עושים בחנתון, אנחנו מדברים גם על טקס שהוא שוויוני. היום אפילו רבנים אורתודוקסים מאפשרים לאישה לקדש את הגבר של הבית הבת. לא בדיוק, לקדש, כן, מרשים לתת לו. מתנה וכו'. עכשיו יש גם באמת ניואנסים שונים וכו'. עכשיו אנחנו, אני רב מסורתי, אני לא שייך למסד הרבני או אורתודוקסי אם תרצי, אבל בסמינר הזה שאנחנו עורכים, אנחנו לא אומרים לזוג תתחתן ככה או אחרת, או האישה תעשה ככה. זה נתון לבחירת הזוג, אבל הם צריכים לבחור, הם צריכים לדעת ממה הם בוחרים. כן, ולכן, להכיר את הסוגים השונים. למה שוברים כוס? שוברים כוס, אנחנו תמיד רגילים שאומרים נעלה את ירושלים ראש שמחתנו. צריך להיזכר בחורבן בזמן שאנחנו בשמחה. אבל האמת שהמשמעויות הן הרבה יותר גדולות. כלומר, אם אומרים אם ישכחך ירושלים, אז איזה ירושלים לא רוצים לשכוח? יש את ירושלים של מעלה, שזה החלומות שלנו, והשלום וכו'. ויש ירושלים של מטה, עיר של עוני, ועיר של בעיות, ועיר שכולנו מכירים את ירושלים. כן. אז איזה ירושלים לא נשכח? ומה זה אומר על הזוג? על לא לשכוח את החלומות, אבל גם לא לשכוח את חיי היום-יום. על החיבור. כלומר, שברגע שאתה נכנס לדברים, זה נותן כלים לזוג גם לבנות הזוגיות, וגם להסתכל הלאה לבניית הבית שלהם, אם תרצי, הבית היהודי שלהם. וחשוב מאוד להשתמש בדבר הזה כדי שהזוג ירגיש שהוא בונה את עצמו, וגם מה שלי מאוד חשוב, ירגיש את הקשר שלו היום, העולם היהודי. לא יאמר. למה? למה זה כל כך חשוב? אנחנו חיים במדינת ישראל. מדינת ישראל עדיין, אחרי 60 שנה, יותר 62 שנה, שהיא נלחמת על איפה הגבולות של העוברים, ועדיין לא הגענו לנוסחה הגואלת. מה שנמצא בין הגבולות זה בעצם העיקר. מה המשמעות להיות ישראל ליהודי? כלומר, יש לנו איזו דיכוטומיה דתית בארץ ישראל, או שאתה דתי או שאתה חילוני. זהו, גמרנו. אם אתה רוצה להיות דתי, תהיה משהו מסוים. אם לא, אז אנשים אומרים, זה דתי, זה יהודי, טוב, אז אני לא רוצה להיות כזה, אז אני חילוני. אבל מה אתה? אני מסורתי. אני מסורתי בלעז קונסרבטיבי, אבל שוב, אני לא רוצה גם שכולם יהיו כמוני. אני רוצה שכולם בעצם יאמרו
לא האם אני ישראלי או יהודי, יאמרו איפה אני על הקשת הזאת, שבוא נגיד מתחילה מחולוניות עד חרדיה, איפה אני נמצא על הקשת היהודי, איך אני מגדיר את עצמי, זה לא שאו-או, אלא זה גם וגם. ולכן הטקס הזה שהוא טקס דתי, שלא יראו בו משהו שעושים על הדרך וצריך לעשות, והרב יגיד לי מה להגיד, אני אגיד, לא, זה טקס שלי, אני צריך לעצב אותו. בגבולות שאפשר לעצב. אבל רבנים אורתודוקסים לא ממש מאפשרים לעצב את הטקס הזה. ראשית כל זה נכון, אבל שנית כל יש גם הבדלים, גם אורתודוקסי אגב זה קשת שלמה של דעות. כלומר, יש תלוי איזה רב אתה בוחר. אצלנו זה גם יכול להיות רבה, כן יכול להיות רב שהיא אישה, שהיא גם כן מנחה את הטקס. ויש פה כל מיני, נגיד בכתובה. הכתובה היא בעצם מדברת, כולם מכירים את הכתובה כי זה משהו של ממון. כמה אני נותן לה, שאני אתגרש וכולי, זה נהיה משהו כזה. אז ראשית כל כסף זה חלק מהניסויים, נכון? צריך להתחייב, לזון ולחלקל, וזה חשוב. זוג שלא יודע לפרנס אחד את השני, החבילה מתפרקת. אומרים שאין כסף, אהבה בורחת דרך החלון. שירה, זה השלב שנכנסתי לדיכאון שקראתי את הכתובה. כן? מחויב. אמרתי, ומה היא מחויבת? לא, אבל זה הכין אותך לחיים. שוקי, החיים שלנו זה מחויבות אחת שלמה. אבל רק אני. אז קודם כל, אצלנו באמת בכתובות. רק אני. יש דבר שנקרא כתובה שוויונית, שבאמת מדברת על התחייבות של האישה. יפה. ומה היא מתחייבת? בערך לכל מה שהגבר מתחייב, כלומר גם כן, אנחנו יודעים שזה עסקה דו צדדית, אם נקרא זה עסקה, זו מילה לא יפה, אבל כולנו מתחייבים, אבל הכתובה עצמה יכולה להיות גם התחייבויות רוחניות, כלומר, למה אני בחרתי בך? מה אני מביא את עצמי? שאומרים, נבנה בית שבו אישור אהבה ואחווה שלום ורעות, זה מקסים. אבל אולי הזוג יכול לשבת ולהגיד, טוב, איזה בית אנחנו רוצים לבנות? בוא נתמלל את הרגשות. באמת שזה נחמד שזה יהיה כתוב. במיוחד אחרי שנולד הילד ואת רוטת עיניים, והוא לא בא לו להסתכל עלייך, את יכולה לשלוף לו את הכתובה ולהגיד לו, זאת הסיבה שבחרת בי. בדיוק. תראה מה מצאת בי? טוב. אני זכר. יש מישהו שפעם בחיים באמת שלף לאישה הכתובה והראה לה דבר כזה? מי יודע איפה זה? לא, זה אצל אמא שלה, או אצל אמא שלה, נדמה לי, והיא לא מוצאת. מי פתח את הכתובה אי פעם אחרי הניסויים? אז יש פה גם את הכתובה, גם את המוצר המוגמר, אבל גם את התהליך שהזוג עובר. כן. אז אנחנו רוצים לקחת את הזוגות האלה, להגיד להם, חבר'ה, קחו פסק זמן, קחו שלושה ימים. אבל נראה לך שהם יקחו את השלושה ימים האלה? אתה ראית זוג לפני חתונתו, הלחץ, הטירוף, הטלפונים. אז אני יכול להגיד שבאים אלינו, לגליל, לחנתון, אז אנחנו בעצם באיזשהו מקום מכריחים אותם. זה לא כזה דבר דרמטי, רביעי, חמישי, שישי, ופשוט באים ועוברים כל מיני סדנאות, שגם לומדים את הטקס, אבל גם לומדים דברים כמו, אפילו, גם, לא כולם רבנים, גם יש פסיכולוגים, ויש גם יועץ כלכלי, כן? על כלכלה זוגית, משפחתית. כן. כלומר, מדברים על, מתחילים להתעסק בעיקר, ולא שוכחים את התפל, אבל כמה ימים מתנתקים ומתעסקים בעיקר, והדרה מניסיון של זוגות שמדברים איתנו, זה מאוד מאוד תורם גם לטקס עצמו, וגם בכלל זה כלים לקחת הלאה. יפה, נשמע לי מאוד מעניין, נכון? אני מסכים, נשבע לך. אמנם אתה נשוי כבר כמה? לא, אני מסכים כי אני 34 שנים. אתה צריך לבוא מוכן עם התשובות האלה, אתה כבר יודע שאני אתקיל אותך. לא, אני פוחד מלעשות טעות. נכון. שפתאום מישהו אומר באוזן ככה בדמיון, 35, מה קרה לך? כן, כן, לא, היא אומרת עכשיו, כשהיא רואה אותך, עוד פעם הוא לא זוכר. לא טעיתי. טוב, תודה רבה לך, יואב אנדי, על הדברים האלה. סימן שזה בסדר. אז אוכלים, כן. סימן שאין לך טענות. אפשר כבר להתחיל... אחרת היית מפרק את החבילה, לא? אבל אני חושב שזה מאוד נכון, כי גם כשבאים אליי וזה אני מדבר, שהנושא של הכתובה וכל הדברים האלה, זה טקס רוחני שמחבר בינינו. כן, שצריך לעשות אותו. אני בעד. פרסומות חוזרים אחרי זה עם השאלות של הצופים לשוקי כבר. בין הפטיש לקיר.